לפעמים גם אנחנו בחיים שלנו מרגישים תקועים. בא איזה בלבלה בחיים, איזה בלבול, איזה פחד. אתה לא יודע לאן ללכת. טוב, מה עושים בשעה כזו? צועקים לקדוש ברוך הוא. אומר בורא עולם למשה רבנו, מה תצעק אליי? מה ראשי תיבות של מה תצעק אליי? אמת. מה זה אמת? גברת, בורא עולם אומר לך, את צועקת אליי לעזרה, אבל באמת, אמת, את יודעת מה יש לך בתוך הלב. מה אני רוצה ממך? אתה קורא לי, אומר בורא עולם, אבל אתה יודע בדיוק מה אני רוצה ממך. אי אפשר להיות מבולבל, חבר'ה. עזוב דיבורים, אומר בורא עולם, קום, תעשה מעשה. מה בורא עולם אומר להם? קפצו למים! ועכשיו לא שומע תפילות. אור החיים הקדוש אומר שאלה מפחידה. יהודי כשיש לו צרה, למי הוא קורא? למי הוא קורא? לבורא עולם. ופה בורא עולם מה אומר? מה תצעק אליי? לא הבנתי, אז מי אני אקרא אם לא לקדוש ברוך הוא? זה אבא שלי. בורא עולם מצווה אותי בתורה להתפלל אליו בשעה צרה. זה מצווה מדאורייתא שיש צרה לצעוק. לפעמים בורא עולם כבר אומר, מספיק עם הדיבורים. אני רוצה לראות אותך קופץ לתוך המים, אחי. תנעל את האינסטגרם. אין דיבורים, סגור את המספרה של אנשים. אבל הרב, יש לי משכנתה, ילדים, אישה, איך אני אפרנס? איך? אני לא יודע. גם עם ישראל לא ידעו מה לעשות. השם אמר להם, קפצו למים. אבל יש גלים, אנחנו נדבע. לא יודע, קפצו, אני אומר ככה, אומר השם. אני אומר, השם אומר לך, תקפוץ למים. אתה, אל תשאל שאלות. קפוץ, יהיה בסדר. אומר אור החיים, בורא עולם רוצה שמידת הרחמים תחול על בן אדם. אז מה הוא אומר לבן אדם? תעשה מעשה, תפילה לא תועיל פה. מתי תפילה תועיל? אחרי המעשה. השם איתי, נגמר הסיפור. אבל אי אפשר שהשם יהיה איתך ואתה לא תהיה איתו.